חתיכת שם, שיילי קסטרו. כן, כן, כן. בחיתה. לא מרגיש כמו טבעת? תרגי ומהר אבל. יאללה, תלכי מוכנה. טאדאם! מה זה אקסטזי? טוב, איך את יודעת? איך אני יודעת? אני נראה לך נולדתי טבעון. לא יודע, לא דיברת איתי על זה אף פעם. אדוני, אני עשיתי אקסטה שאתה עוד הלכת עם אמא שלך ואמרת לה, אמא, תראי, לבית מרקחת. אני לא יודעת עכשיו אמרתי לי שיקרה יותר. שמע ישראל, לאה. אני מתאהבת את המקום הזה, שרה. אני מתעוררת ולא מוצאת שום דבר לאהוב פה. שום דבר? אני לא אשת איש. אף אחת לא נולדת כזאת. אני לא כמוך. ומה אני? אני שנאת הילדים שלי. את כל מי שגרם לי להביא אותם לעולם. אבל כמה מילים על אגודת אפרת? אגודת אפרת מטרתה להגיע לנערות צעירות כמוך שחושבות לעשות הפלה. ורציתי לשכנע אותן לא לסרב למתנה הגדולה שאלוהים נתן להם. מה עובר לכם בראש? למען השם יתברך, באמת אתם זוג צעיר, חיוני, במיטב חייכם. הפלה? למה? זה מתנה מאגודת אפרת. מה זה? הכל בברושור. מה? איך הייתי מגדירה אותך? הייתי ממש אחד האנשים הכי מוסריים והגונים שיצא לי להכיר. מה, למה לא? בן כזה רציני מגבהים על הקרקע? משהו? סתם, די. מה הייתי אומרת עליך? מה הייתי אומרת? הייתי ממש תדעי מבריק. יש לי מעניין. ומסקרן. פעם אפשר להגיד על מה אתה חושב. ניסית פעם לחשוב עלינו בתור זוג?